היום אנחנו נמצאים בעצם ביריד, יריד אקדמיה. המורים יצרו קורס, כל אחד יצר קורס אקדמי של 14 מפגשים, שבו הוא בחר מה ללמד. זה יכול להיות קורס של הומור וצחוק דרך חיים שאותו אני מעביר, קורס של תפירה, של אשכולות חשיבה, המון המון קורסים מדהימים ומגניבים, שבעצם התלמידים אמורים להתחבר אליהם יותר, ועל סמך שנה שעברה מתחברים אליהם יותר. קורס שאותו אני מעבירה כבר שנה שנייה, זה קורס של יסודות התקשורת ורדיו. זה תחום שאני מאוד מאוד מחוברת אליו, למדתי אותו, שידרתי ברדיו כמה שנים, ואני מרגישה ככה שאני חוזרת לתחום שאני אוהבת, בתוך התחום של החינוך, שגם אותו אני אוהבת, מתוך הרצון להעביר את האהבה לתקשורת לילדים. היום נמצאים פה תלמידי כיתות ב', ג' וד' שנמצאים בתוך הפרויקט הזה. הם יכירו את החוגים השונים, יעברו, יקבלו מידע, ובסוף היריד היום יושב כל ילד יחד עם ההורה שלו עם טופס בחירה, ויבחר את הקורסים שהוא בוחר לעסוק בהם השנה. שני קורסים במהלך השנה, קורס אחד לכל מחצית. הייתי שנה שעברה, ובחרתי בקורס האמיני בעצמך, ובהומור וצחוק, והיה ממש כיף ונהננו וזה. אני בחרתי בקורס קיפולי נייר ותקשורת. בחרתי את זה כי אני מאוד אוהב כאילו לתקשר ולעשות במכשירים. פתחתי חוג באקדמיה שנקרא אשכולות חשיבה. יש כמה מטרות לחוג הזה. מטרה ראשונה זה בעצם חוויה, משחקים. אז מכירים משחקים חדשים, מתנסים במשחקים ותיקים, משחקים כמו שחמט, לומדים בעצם על תורת המשחק. אנחנו בונים משחקים, חושבים על משחקים חדשים שאפשר להרכיב יחד, ויש משחקים חדשים שבעצם נותנים לנו ידע נרחב. כחלק מהלימודי תואר שני שלי למדתי ייעוץ, ורציתי להביא את זה לתלמידים שבבית ספר. באמצעות הקורס של המיני בעצמך אני יכולה לעשות את זה. הקורס מפתח יכולת של העצמה, ביטחון עצמי, התמודדות עם סיטואציות חברתיות, הקבוצות הן קטנות, החוויה היא מאוד גדולה ומעצימה, ואנחנו מצפים גם להשנה. אני בחרתי הומור וצחוק עם המורה אלי אסף. הייתי שנה שעברה גם בהומור וצחוק וגם בחלילית. שנה שעברה בחרתי צלל ציווה קשת והיה לי שם מאוד כיף. אנחנו שואפים למצוא בכל איש צוות ובכל ילד את הכישורים שלו, את החוזקות שלו ואת היכולות שלו, ואנחנו רוצים לפתח את זה אצל כל מורה ואצל כל תלמיד. כל מורה מבית הספר בחר תחום חוזק שלו, משהו שקרוב לליבו, ולא בהכרח הוא למד את זה בשנות ההוראה. אני מקווה שמהערב הזה הילדים יקבלו המון, ונצליח דרך הערב הזה לחזק אצלהם את היכולת של הבחירה, לדעת מה עיקר, מה תפל, במה אני טוב, מה אני אוהב, שנמשיך לחלום בגדול, לממש תוכניות, ומבחינתנו השמיים הם הגבול.